je vais m'exprimer en français puisque le public est pratiquement francophone. Cette soirée est dédiée à la mémoire de Zichron Bracha, ma belle-mère, Sultana Bat Haya Gabizon. Et nous nous associons aussi à ce souvenir, celui de M. David Ben Esther, qui est le beau-père de Patrick Atia, donc le père de Mme Danielle Atia. Je remercie en priorité le Rav Edric qui a bien voulu s'associer à nous et je lui donne immédiatement la parole. Il la prendra en hébreu, en français, comme il le souhaite, parce que il préfère peut-être à sa convenance en tout cas présenter la soirée. Je pourrais le faire aussi en hébreu, mais j'ai quelques attachements avec notre langue matrimoniale toute récente, non pas ancienne, bien entendu. J'espère retrouver l'usage de la parole comme Moshe Rabbeinu, Hayak Vatpe ou Padrashon. C'est ce que je suis aussi au niveau de l'hébreu. On a voulu consacrer le thème suivant ce soir, que je vais essayer de développer rapidement avec vous, concernant Eliyahu Navi, puisque c'est la tradition Motsaï Shabbat d'évoquer son souvenir chez Zvuto et Rena Alenu. Amen. Shavu Atov ou Mazal Tov. Je m'excuse, je ne peux pas parler en français. Alors, je vais parler de quelque chose de court en hébreu. לכבוד ידידי ורעי הרב יעקב גדש, רבי יהודה הלוי בספר כוזרי אומר, זה אני יכול לתרגם אילג'י, אומר שאת המהפכה לרבויסיון, מהפכה הגדולה של עם ישראל לא עשו הצעירים, הם היו זקנים, משה ואהרון. משה היה בן 80, אהרון בן 83 שנה. אבל מי שעושה מהפכה, זה טוב בשביל צעירים, גיל 20, 25, 30. הוא שינה את העולם בגיל 80, משה רבנו. אז אומר רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, שהזקנים האלה יש להם שם. קוראים להם הזקנים האלוהיים. שפט חזיר עליהם, קומו דיר. Les anciens. Azaken a Elohi. Divinisé. Les théologiens. Divinisé. Azaken a Elohi. Zkenim Elohi. La mapecha שלנו, זו מהפכה של רוח. למה אני אומר את זה? כי הרבנים עולים לארץ מצרפת. מצרפת, הם היו צעירים. היה להם כבוד. ויש פחד. יש פחד, מה הפחד? פחד של המרגלים. המרגלים אמרו, מה יהיה איתנו בארץ ישראל? כך כתוב בזוהר הקדוש. המרגלים אמרו, מה יהיה איתנו בארץ ישראל? אולי נשאר בגלות, במדבר, פה יש לנו כבוד. בארץ ישראל יחליפו את המנהיגות. לא, הרבנים עולים מצרפת לארץ ישראל. ועכשיו השאלה אם הציבור יודע לכבד את זה, ולדעת שרב זקן, מכילה הרבה, צעיר, שהזקנים עושים את המהפכות. מה שעשו בצרפת זה הקדמה, מנה ראשונה. אבל את המהפכות עושים תלמידי חכמים מבוגרים. תלמידי חכמים, כל זמן שמזקינים, דעתן מתיישבת עליהן. לכן אני באתי לפה, הרב גדש הביא אותי בשביל סיבה אחת, אני באתי בשביל סיבה אחרת. לא יודע מה זה קונפרנס וכל זה, לא מבין. אני באתי לפה בשביל להגיד לכם שיש לכם אחריות שהרב שנמצא פה בשכונה ירביץ תורה. לא רק בשבתות של הקיץ שאתם קמים בשש בערב, אחרי שישנים כל השבת, באים אליו ללמוד חצי שעה. יש לכם אחריות שהרב ירביץ תורה בארץ ישראל. הוא לא נכנע לחטא המרגלים, בא לארץ ישראל, ועכשיו צריכים שיהיה ברור שפה הוא משפיע יותר ממה שהשפיע בגלות. אני לא אומר את זה רק על הרב גדש, אני אומר את זה על כל הרבנים, כל החכמים שהגיעו מצרפת, הציבור צריך לדאוג שירביצו תורה בארץ ישראל עוד יותר. פעם, אספר לכם סיפור על הרב רבי שלום מסס. פעם הייתי אצל רבי שלום, אני מקווה שתבינו את התרגום. אבל הוא אומר לי, כמה כבוד היה לי במרוקו. איי, איי.
כמה כבוד. המלך היה בא אליי. אני אומר לעצמי, מה זה הדבר הזה? הוא אומר לי, כמה כבוד היה, מה זכרנו את הדגים ואת השומים ואת המצל? מה זה? אמר לי, המלך היה בא אליי. כולם עשו לי כבוד, הייתי כמו מלך, וכמה כבוד. וכמה למדתי, הוצאתי ספרים. אני ככה נעשיתי לבן, מה זה? הוא מדבר, מדבר. בסוף הוא אומר לי, ועכשיו בארץ ישראל יש לי כפל כפליים. אחרי שגמר לספר כמה היה טוב, ורבי שלום עלה לארץ ישראל, בן כמה היה כשעלה לארץ ישראל? בן 74. והוא עשה בארץ ישראל ב-18 שנים, כן, 18 שנים, מה שלא עשה ב-74 שנים של חוץ לארץ. זה מה שאני מברך את הרב גדש ואת החכמים שעלו מצרפת, אבל זה תלוי בכם, זה תלוי בציבור, שאומנם כתוב יותר משהעגל רוצה לנהוק, הפרה רוצה להעניק, אבל צריך שהעגל ירצה לנהוק. וזה תלוי בכם, שאתם תדאגו שיהיו שיעורים קבועים ומסודרים, והרבנים ירביצו כמה שיותר תורה, כי יש להם מה לתת. זה מה שאני מברך את הרב גדש ואת אשתו הרבנית ואת כל הקהל הקדוש הזה, שירבו כמה שיותר בהוצאה מן הכוח אל הפועל של החוכמה שנמצא אצל הרבנים. ועכשיו אני מבקש מחילה, אז כאילו אני עובר שאין עוד חכו. אז אני מבקש מחילה שאני הולך. שבוע טוב ומזל טוב.